אנחנו עוסקים עכשיו בעניין של סיום החוברת בדברי תורה שתלמידים כתבו מדברה, שזה בדיוק התיאור של המשנה הזאת בסופה על אחד שיושב ודורש. כי הרי מי שיושב וכותב על איזה נושא בעיון, חוקר אותו, לומד אותו ברצינות וכותב, זאת צורת הלימוד הזאת שעליה מדובר פה. וזאת זכות מיוחדת וזה דבר מיוחד. כמובן שיש ערך גדול מאוד ללימוד הסדיר בחברותה שיושבים ולומדים בבית המדרש ועוסקים בתורה שכינה עמהם, אבל באופן מיוחד יש גם חשיבות לאחד שיושב ודורש ומעמיק באיזה נושא ויוצר משהו, כותב משהו, ובזה הוא מקיים את התורה כאילו קיים את התורה, זה קיום התורה. למה? כי זה גם מנציח את זה, משאיר את זה למי שאחריו, כשכותבים את זה בספר, וזה נמצא מונח בפני כל מי שיכול לפתוח את הספר וללמוד, זה קיום התורה לא רק לעצמו, אלא גם לאחרים, וזאת מעלה מיוחדת. אנחנו באמת שמחים מאוד על הסיום של עריכת החוברת למסכת בבא בתרא, ועוד יהיה המשך לזה בחוברת נוספת, אז אני מזמין את האורחים להמשיך את הטקס הזה. צהריים טובים לכולם. נצל, הייתי בדיוק על הדקה. שקה של מדבר הזה, אירוע שהוא באופן כללי גם כישיבה הוא אירוע משמעותי, אבל בסוף ברמה האישית, כמי שחלק מהצוות הזה כבר תקופה ארוכה, זה אירוע שהוא מאוד מיוחד, מיוחד ב... בימים כאלה ובסיטואציה כזו, להגיע לכאן ככה ישר מתוך המילואים וחזרה לשם, ובכל זאת יש בית מדרש שממשיך ובית מדרש שמתפקד, בית מדרש שבונה עוד קומה ועוד רובד, וזה באמת רגע שהוא מאוד מיוחד ומאוד מרגש, נותן הרבה כוח. לדעת שבסוף יש הצלחות קטנות, הצלחות גדולות יותר, וחלקם הם באמת ההימשכות של של עולם התורה הזה ושל האמירה והספר שיוצא מתוך בית המדרש שלנו. אז אני לא אעריך, אבל אני רוצה להגיד בכל זאת תודה לכמה דמויות מאוד מאוד משמעותיות שהיו בתוך התהליך הזה. בראש ובראשונה לאוהד מס, העורך הראשי של הכרך הזה, שעשה באמת עבודה משמעותית וחשובה מאוד בשביל שזה יוכל לצאת, לאיתי ברור, לאסף בן ציון, לאורי פישלר שנתרמו ונכנסו לתוך הפרויקט הזה כדי לעזור לנו ולהוציא אותו אל האור, ליוסף דוד לוי, לדביר במברגר, עורכי העבר שתרמו מניסיונם וליוו אותנו לאורך כל התהליך, גם בתקופה הזאת, לכל הכותבים, שבאמת בסוף בשבילם אנחנו כאן, כאן תלמידי הישיבה שנתרמו להגעות, לעזור קצת בעריכה, לעזור בעוד דברים, כמובן לרמים שלנו, רבותינו ש... בסוף כל התורה שלנו היא מהם, ונובעת מהם, מגיעה מהם. וכמובן לריבונו של עולם, שנותן לנו את הכוחות לעשות ולהמשיך ולעסוק בתורה ובדברים. זהו, אנחנו רוצים להזמין את נועם גבירץ בתור נציג הכותבים, קצת לדבר מהחוויה שלו, מהמקום שלו על הכתיבה. בחצי השנה האחרונה, יצא לי לעסוק לא מעט בנושא הזה של מאמרים וכתיבה. והמון פעמים נתקלתי, גם במסגרת של העבודות של שיעור א', שנה שעברה, בשאלה למה בכלל לכתוב? מה בכלל העניין בזה? אם אני יודע את מה שאני יודע, למה להעביר את זה לדף? למה זה יעזור? כדי לענות על השאלה הזאת, אני רוצה לסרטט את דמותם של כמה כותבים עיוניים אופייניים, ואת הרווח שהם משיגים מהכתיבה שלהם, ואולי נצא מזה עם כמה מסקנות. כותב הראשון הוא כותב דעתן.
יש לו, יש אנשים ש, שחשוב להם ששיטתם תתפרסם. כותב כזה, יש לו כתיבה חדה, ברורה, הוא חותר למטרה, והמטרה שלו מושגת. הרווח שלו מהכתיבה הוא ברור, הוא רצה ששיטתו תתפרסם, והתפרסמה. זה כותב מסוג אחד. יש כותב מסוג שני, הוא כותב, נשמע, יש אנשים שאוהבים את עצם הכתיבה. בדרך כלל הכותבים האלה, תהיה להם כתיבה קצת יותר חולמנית, פיוטית, אנחנו נראה אותם, שמים את התוכן קצת הצידה ליד היכולת הצגה שלהם, את, את התוכן עצמו. והכותבים האלה, גם להם הרווח הוא ברור, הם מרוויחים בעצם הכתיבה. עכשיו כמובן שאלה לא הסוגים היחידים של הכותבים, אבל רוב תלמידי הישיבה הם לא כאלה, מהיכרותי איתם. הישיבה שלנו תפיינה באנשים פרקטיים, ענייניים, לא מאוד מתרגשים, לא מפרסום השיטה שלהם, וגם לא מהבעה וכתיבה. אבל בשביל זה אני רוצה להציג דמות נוספת של כותב, שהייחוד שלו זה שאפשר להפוך להיות כזה בהחלטה. כותב על מנת להבין. כתיבה היא בלי עיגול פינות. אין בה קצוות פרומים. בשביל לכתוב באמת, בשביל לכתוב טוב, חייבים לדעת ולהבין את החומר שעליו כותבים ברמה הגבוהה ביותר. מי שכותב על מנת להבין, כותב בשביל לרצות ללמוד את הסוגיה ברמה גבוהה יותר, מובטח לו שהכתיבה שלו תהיה אמיתית, שלמה וברמה גבוהה. כאלו הם, על פי רוב, הכותבים במדברה. מדברה משמשת במה לדורשי האמת. האם זה אומר שכולם צודקים תמיד? לא, לא בהכרח, גם אני לא בטוח שצדקתי. אבל חזקה עליהם על כותבי מדברה, שהם כותבים מתוך חקירה, מתוך דרישה ולימוד עמוק, בשביל להגיע להבנה אמיתית וכנה בסוגיה. אני קורא לכל בני הישיבה שעוד לא עשו את הצעד הזה, ובמיוחד לשיעור א', שעומדים להיכנס לעולם המילה הכתובה, לכתוב. ולכתוב על מנת להבין, לכתוב על מנת להגיע להבנה יסודית ועמוקה בסוגיות שעליהם הם כותבים. הבנה של אחרי כתיבה היא הבנה שאין לה תחליף בשום צורה אחרת. לי עצמי אין הרבה ניסיון, אבל מניסיונם של אחרים אני יכול ללמוד. אף פעם לא שמעתי מישהו שאמר לי שהוא התחרט על שישב לכתוב. תודה. ברשות ראשי הישיבה, הרבנים. אני ממש שמח להיות באירוע הזה. עבודה מאוד ארוכה, מאוד משמעותית שהייתה פה. כותבים, הרבה אנשים במקומות שכל אחד נרתם בצידו לעזור במה שאפשר. תודה לכולם על התהליך. רוצה, דיברו פה הרבה על חשיבות של הכתיבה ושל מדבר הישיבה. אני רוצה לחתום באיזשהו רעיון שחשבתי עליו לאור המושגים של בבא בתרא שלמדנו ועליו בעצם הוצאנו את הספר. קצת להשתמש במושגים האלה על מנת לתאר את העולם של הכתיבה ואת המשמעות שלה. המושג העיקרי שעסקנו בו בפרק זה המושג של חזקת ג' שנים, חזקת קרקעות, שבעצם יוצרת איזשהו קשר בין האדם לבין הקרקע, איזושהי הנחת מוצא של הקרקע שלו, איזושהי הרגשה שהוא בבית בקרקע הזאת. ובאופן דומה, בלימוד תורה, אחרי תהליך של לימוד, של שקיעה בלימוד, יגיעה, מגיעים לאיזשהו קשר עם הלימוד, איזשהו קשר עם התורה, קשר עם הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את התורה. ולפעמים החזקה הזאת דורשת הרבה השקעה ומאמץ ולהיות מאוד נוכח בפנים. חלק מזה זה גם הדין של טענה שצריכים חזקה בבבא בתרא. לפעמים חזקה בתור עצמה זה משהו שלא לא תמיד מספיק. צריכים איזושהי טענה, איזושהי אמירה שיוצאת מתוך החזקה הזאת שמחזקת ומבססת אותה. ובמובן הזה אפשר לדבר על כתיבה בתור משהו איזושהי טענה, איזשהו משהו שבאמת מחזק את הקשר בין הלומד לתורה והופך אותה לשלו. יש את הדרשה בתחילה היא נקראת תורת השם ובסוף נקראת על שמו.
הניסוח שמובא בגמרא. וכותבים מדבר ממש כפשוטו, ובסוף נקרא על שמם. וצד אחד שבאמת יש בכתיבה של בשביל אדם עצמו שכותב ויוצר איזשהו קשר לעצמו עם התורה. צד נוסף אולי שאפשר לחשוב עליו לפי המושג של חזקת קניין שמופיע במסכת. חזקת קניין זה איזשהו משהו שיוצר, נוצר על ידי תיקון בקרקע, איזושהי תוספת לקרקע. בהקשר הזה אפשר לדבר גם על לימוד ועל במיוחד על כתיבה בתור משהו שמוסיף גם לתורה, יוצר עוד איזשהו נדבך, רובד נוסף בתורה, מצטרף לכל הראשונים והאחרונים שכבר כתבו. ורוצה לדבר על דין נוסף שיש בתורה ובעצם בעקבות חזקה, זה דין של רציפות. כדי שתיווצר חזקה בקרקע צריך רציפות של ישיבה בקרקע. אי אפשר לשבת בקרקע לפרקים. באותה מידה גם בשביל לימוד צריך איזושהי התמדה, רציפות. בשביל הזה אני רוצה להודות למי שיושב כאן, להעריך את כל מי שפה ושמר על הרציפות של הלימוד גם בתקופה הזאת, בתקופה לא פשוטה. גם את מי שלא יכל להיות פה ורחוק, השתדל כמה שאפשר לשמור על קשר לכאן. ולהחזיק את בית המדרש שבסוף מצליח להוציא את להוציא ולפרסם החוצה. ותוך כל הדברים שפירטנו פה היום, על התרומה של הכתיבה, על האדם עצמו, על התורה, החשיבות שלה בתוך המסדרת שלנו כישיבה, אז אני רוצה להזמין את כולם לכתוב לקראת המדבר הקרוב, מדבר הבא, על פסחים. ונסיים בתפילה, שתקיים לנו הנבואה, והיה ביום ההוא, יוסיף השם שנית לקנות את שער עמו. שנזכה לגאולה וישועה, ומלחמה וכל החזיתות.